אוקיי, משפחה ישראלית, יום המשפחה. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה נתונים על משקי הבית בישראל. לעשירים יש הרבה פחות ילדים מלעניים. ידעת את זה? והגיוני. יותר מעשירית מהמשפחות בישראל חד הוריות. למה אתה מסתכל עליי כשאתה אומר את זה? לא, כי את גרושה. אני גרושה רק גורשת, אבל יש להם אבא. שיעור הזוגות ללא ילדים גבוה יותר במשפחות שבהן ראש משק הבית יהודי. כלומר, יש יותר ילדים, משפחות ללא ילדים יהודיות מאשר ערביות. 11% מכלל המשפחות עם ילדים. בקיצור, יש פה נתונים, כל אחד... אני קראתי את הדוח הזה, והאמת שהוא דוח מרתק, והוא יכול להיות סוג של מדגם לבחירות הבאות, לא הבאות, אבל בעוד כמה עשרות שנים, אם באמת חושבים שהעניין הדמוגרפי הוא קובע, אני לא בטוח, אנשים גם עושים את הסוויץ', וכל הסטיגמות כמעט נכונות, יש ביהודה ושומרון, בשטחים, יותר, משפחות יותר גדולות מאשר במרכז הארץ. עשירים דרך אגב, הרבה פעמים יש להם פחות ילדים, כי הם כבר מבוגרים ואחרי שהם עשו את הכסף, וחלקם פשוט מושקעים יותר בקריירה. לערבים יש באחוזים יותר גבוהים מליהודים באופן כללי, לדתיים, לחרדים, יש יותר מלחילונים, ועדיין 46% מהציבור מגדיר את עצמו כחילוני. תכלס, כל הסלוגנים האלה, כל הנתונים האלה, אולי תוצאות של בחירות בעוד 10-20 אבל שנים. אבל זה להפך, אז צריך מאוד להדאיג אתכם. כי הכמויות, כלומר, אם אנחנו מדברים על כמעט 20 שנים... להדאיג אותה, אני נראיתי לך מעודד ש... לא, אני... אבל בוא נדבר על מה שאתה אומר. אני אמרתי, אני עדיין חושב שדמוגרפיה זה לא הכל. כן, שאנשים זזים ושדברים קורים. בוא נדבר על המנהג הנפסד הזה לקרוא לכל אישה גרושה חד-הורית. בוא נדבר על זה, כי זה מה שרואים בדוח הזה. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש-11 מכלל כן. 11 מכלל המשפחות, אני שואלת, כי אני ראיתי משהו מוזר בדוח. כתוב ש-11% מכלל המשפחות עם ילדים עד גיל 17 משפחות חד-הוריות. ואז עשו איזה חילוק וטענו שרק 19 מתוך ה-11, אחוז מתוך ה-11, טוב, אני לא צריך להסביר איזה סטטיסטיקה. אני לא הבנתי מה את מדברת ברגע שאת מדברת על אחוזים. זאת אומרת שהם לא הכלילו שם רק רווקות חד-הוריות. אבל אחוז הגרושים בארץ הוא הרבה יותר מ-10%. בתור החד-הוריות הם לא הכלילו רק רווקות, הם הכלילו גם גרושות. ככה אני קראתי את הדוח. אני חושב שזה גרושים. אבל הם מדברים על 10% של חד-הורים והגרושים הם הרבה יותר מ-10%. יש לך בעיה במינוח? אבל ההגדרה של איש... אני לא צריכתי, הם לא הבנתי, כן. אני הבנתי מהניתוח הסטטיסטי שלי, שיש כאן עניין שהם מגדירים גם נשים שהן גרושות ויש אבא, אבל האבא לא מספיק פעיל ומעורב כחד הוריות. ככה אני הבנתי את הדוח. יכול להיות שטעיתי, ובכל מקרה מדובר מנהג מפעל לא משפחות חד הוריות, כלומר שהם לא... כן. את מסכימה איתי, את לא רוצה שיקראו לחד הורית, נכון? יש להם אבא? טוב, אנחנו לא, פה אנחנו לא חד הוריות. לא, לא, זה שדרוג של זה, זה כמו שאמא שלי תמיד אומרת שפעם במשק היו קוראים להם, היו רכזי ענפים, ומשם וסיים, נהיו מנהלים כולם. מנהל ענף, אז גם שדרגו את ה-Vice President. אל תקראו להם חד הורית, זה Vice President. Vice President לענייני הורות. טוב.